גם אני כמו כל היהודים, גם אני כמו כל היהודים, גם אני כמו כל היהודים, גם אני כמו כל היהודים. הדג נחש. הדג נחש, ערוץ 24, השקה מחודשת. אנחנו מדי פעם מדברים כאן עם כל מיני עוברי אורח בנמל תל אביב, ואיתנו שניים כאלה. שזה קרה פה משהו מאוד מדהים עכשיו. קרה פה משהו בזמן השאלה, יכול להיות שאנחנו תכף נשחזר אותו. אוקיי, לא, אנחנו נשחזר אותו בטוח. שלום לכם. שלום, שלום. אם יש לנו הכבוד? יעל. יצחק. יעל ויצחק, שטיילתם לכם להנאתכם פה בנמל, וככה אנחנו מארחים אנשים שעוברים פה, אז תודה שהסכמתם להיכנס. מאיפה אתם? מה? איך? מה? אנחנו מכרמיאל. באתם לטיול בתל אביב? כן, יש לנו מינוי לאופרה. אז מחר בצהריים יש לנו אופרה, אז תמיד משלבים ללמוד משהו. איזה יופי. יום לפני מגיעים, מסתובבים. איפה ישנים בתל אביב? בבית מלון. אוי, זה נחמד. ממש נחמד. כזה זוג נחמד שהולך לאופרה, וקצת איזה משהו, לפני כן, משלבים. ארוחה טובה, מסעדה טובה. ארוחה טובה. בערב יש לנו אנטוניו גדס. פלמנקו, קרמל, אוקיי. בהיכל התרבות. סליחה, לא, אנחנו בורים. לא, ואתם תרבותיים, תראו תרבות אתכם. נחותה ועלובה ורדודה, זה מה שאנחנו... חלילה, לא הייתם מודעים. אני לפני שאנחנו מגיעים, בודקת באינטרנט תדבר למיקרופון רק? מה נחמד פה. היית אומרת לנו דודי מליץ, היינו יודעים מה זה, אבל אנטוניו גרדנה זה... יש הרבה בין לבין שאנחנו מכירים. פלמנקו, קרמן, אנטוניו גדס. למיקרופון רק. כמה זמן אתם ביחד? 40, עוד מעט 41 שנה. 41 שנה. ועדיין ככה מתחזקים את הזוגיות, והילוכים וחוזרים וזה. הזוגיות נעשית כל פעם יותר ויותר טובה. איך אבל? עושים טיולים, נהנים נהנים. ביחד, מסתובבים, גידלנו כבר את הילדים. איך, אני עשירית מזה לא הצלחתי לחזור. איך? למיקרופון. איך? אתה צעיר, אותו ילד, עוד ילד. אני? לא, הם, שניהם. רגע, מאיזה גיל? מגיל 22 שנפגשנו בקיבוץ. והיום אנחנו מבוגרים. כל הכבוד לכם, באמת. מאותגרים אבל. תראה, תזכיר את השם שוב רק עוד פעם, סליחה? יצחק. יצחק. אני, מי שלא יודע מצופנו, מסתובב בימים אלה עם שני העזרים הטקטיים האלה, קוראים לזה קביים. קביים. מאוד משוכללים כאלה, עם מחזיר אור וזה, יש פה סטייל. כי יש לי, עברתי איזה ניתוח ברגל, וראה יצחק שאני ככה בכאבים, כי אם כבר נכנסים לפרטים, אז בדיוק השפעתם של כדורי ההרגעה והכאבים היא פגה ברגעים האלה, ואני צריך לתחזק את עצמי תכף. תכף נפורר לך אחד לתוך כוס יין, תהיה מרוצה בן אדם. שאל אותי יצחק אם אני יכול... מה זה? סבלימינל התחיל עם הבלגנים שלו. אוי, דבורה, שהיא עוקצת. זה לא הדבורה שהיא עוקצת. זה כן הדבורה שהיא עוקצת. זה כן, זה כן. אתם לא מעודכנים, מה זה הדבורה שהיא עוקצת. גם בדודי מליצים יודעת יותר. ועד הדבורה שהיא עוקצת. כן, אז סבלימינל וסיוון מיד יהיו כאן. עוד מעט תבוא. שנייה רק לסיום העניין הזה. בקיצור, יצחק, שאל אותי אם הוא יכול להקל על כאבים איכשהו, ואז תוך כדי שיר מרחוק עשית מה עם הידיים? ביו-ארגונומיה. ביו-ארגונומיה? מה זה? היא שיטת טיפול שהיא מטפלת באנרגיות של האנשים. וכואב לך פחות עכשיו? תשמע, אני לא יודע אם זה פסיכולוגי או לא, אבל מרגע שהוא עשה את זה, הרגשתי... הקלה משמעותית. כן, כן, אפשר להגיד. אתה יכול לעשות עוד. תעשה לי עוד פעם, בבקשה. אפשר? אני יכול לעשות שוב, אני לא בטוח שזה יוסיף את מה שכבר עשינו. אולי זה יאריך את התוקף של זה? נו, אולי, מה? יופי. זה לא יוסיף תוקף, פה גם בדברים האלה הגוף צריך לקבל את מה שהוא יכול לקבל כרגע. כן. ואם צריך, נושאים עוד טיפול להמשך כדי שזה ישתלב בצורה... אז אתה מנתב את האנרגיות שמסביבי איכשהו לטפל בכאב? אני בדקתי אם חסר לך אילו חומרים שיש בגוף שלך שמרגיעים אותך. כן. אז הוספתי קצת אנרגיה לחומרים האלה. זה ככה בכמה שניות עשית את זה. נכון. תתן לי עוד מכה קטנה כזאת, בבקשה. מה אתה מרגיש את זה? אני יכול לדלג עכשיו. לא, כי זה כמו תנועות כאלה של הזזת הכאב. כן, הוא כאילו לקח והגביר את זה. נכון. טוב. זה עובד, חבר'ה, אני ראיתי, אני ממש לא מאמינה בדברים האלה, אבל ראיתי תוצאות. אני מקווה שזה יחזיק אותי פה עד 12 בלילה לפחות, כי זה הזמן שאנחנו
תודה רבה, תהנו גם בהופעה הערב. רגע, אני אתן גם לכם דיסק. ראיתם את הפרסומת, עכשיו אתם יכולים לקבל את הדיסק האמיתי. הנה הדיסק החדש של סיוון. בבקשה. אבל זה לא עם הדבורה. זה לא עם הדבורה. נוסיף את הדבורה אחרת. את יודעת מה? הנה, יש פה גם סינגל עם השיר של נכון, הדבורה. נכון. תיזהר ממנה, קחי גם אותו. בבקשה. שיהיה לך. מעולה, תודה תודה. רבה תגידי לכם. לחברות באופרה, אני תודה, אוהבת תודה. איציק שמלי. בטח. חייבת לשמוע קצת איציק שמלי. וקרמן היום בערב. כן. הנה אריק ברמן, יום חדש ברמן. נפלא, תודה תודה רבה. לכם. תודה ממש לכם. עזרת. תודה. אריק ברמן.